לכל אותם אלו שמתנהלים נכון פיננסית ויודעים לנהל את הכסף שלהם ומצליחים לחסוך לדברים שהם רוצים להשיג. אז הסרטון הזה לא בשבילכם, אתם יכולים בבקשה להמשיך את היום ולדלג על הסרטון. לכל אלו שמפחדים להיכנס לאפליקציה של הבנק, שמפחדים להיכנס למינוס, שלא יודעים מה המצב, שלא מצליחים לחסוך למטרות שלהם, נעים מאוד, אופק, אני נכנס כאן לתמונה ואני כאן כדי לעזור לכם לצאת מהמצב הפיננסי בו אתם נמצאים. או יותר מזה, אם אתם במצב פיננסי טוב, אתם לא יודעים מה לעשות עם הכסף שלכם. אני אעזור לכם להתנהל נכון כלכלית ולכוון את הכסף למקומות נכונים וסולידיים כדי לבנות לעצמכם רשת נכסים גדולה ורחבה, כדי שיום אחד תוכלו לצאת לחופש כלכלי. אז בואו נסביר רגע בקצרה מה זה חופש כלכלי. ברגע שיש לך נכסים, אם הם נכסים פיננסיים או נכסים רגילים, זה לא משנה, שמניבים לך כסף שהוא עולה על כל ההוצאות שלך, אתה בחופש כלכלי. מי שרוצה ומעוניין, אני אשאיר כאן את הקישור, מוזמן לשלוח לי הודעה ונצא לדרך.